עכשיו בא להיבדק לנגיף הקורונה. אני עכשיו בסיום צבא לפני כמה חודשים, אני בישיבה. אני מקווה שעם ישראל יהיה טוב. תודה רבה. יש לנו קרוב משפחה שנמצא בבית חולים עם קורונה ואנחנו היינו במגע איתו, אנחנו באנו לפה להיבדק במערכת דרייב-אין לקורונה. אנחנו מאוד מעריכים את כל המאמץ של כל האנשים שמתאמצים בזה ואנחנו חושבים שזה עזרה גדולה לציבור. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיציל את כולם ושלא יהיה שום מוות ונזק ואנשים יחלימו מהר.